סיפורי חיות. אז זה סיפורי חיות, והיום אנחנו נדבר על חיה שהיא כבר לא איתנו. נגיד שלום, שבת שלום, בוקר טוב לדוקטור נצח פרביאש. אמרתי נכון? בוקר טוב. בוקר אור. אתה מפארק קרסו למדע, לתערוכת הממוטות בפארק, נכון? נכון, בהחלט. אז מה היא תערוכת הממוטות? בבאר שבע. אז מה היא תערוכת הממוטות בעצם? תערוכת הממוטות, או אנחנו קוראים לה הממוט האחרונה, מסע מרתק לעידן הקרח, תערוכה שמוצגת בבאר שבע בפעם הראשונה בעולם, במהלך הקיץ הקרוב ועד חגי תשרי, והיא מביאה בפעם הראשונה לישראל ממוט התינוק, שהשתמר בצורה כמעט מושלמת. אנחנו מדברים על דימה, יש לו שם, והוא לפני כ-40 אלף שנים שקע בבוץ תובעני בסיביר. אנחנו מדברים על תינוק בן חצי שנה בערך, והיה קבור בקרח במשך המון המון שנים, עד סוף המאה הקודמת, שאז במהלך עבודות לחיפוש זהב, הקורים שהיו במקום, הטרקטורים פתאום גילו אותו. לקח משך זמן של כמה ימים עד שהגיעו חוקרים והביאו אותו לאזור סנט פטרסבורג, שם ביצעו פעולות שימור מאוד משמעותיות, והוא אחד האלמנטים המרשימים ביותר שניתן למצוא. אז זאת הממות האחרונה, האלמנט המרכזי ביותר בתערוכה שלנו, אבל יש לנו עוד הרבה מאוד דברים אחרים. יש לנו דברים שנמצאו בארץ ישראל, היו פה, הלכו כאן במדינת ישראל, בארץ ישראל. ממש פה. ממש אצלנו ממוטות. אנחנו מציגים למשל פן של ממוטה שנמצא בארץ ישראל. אנחנו מציגים לידה שן של פיל. אנחנו מדברים פה על מאות אלפי שנים. כל מיני דברים מאוד מעניינים שנמצאו בחפירות, ולצד הדברים האלו אנחנו מציגים גם שחזור של חיות עידן הקרח בגדלים מלאים. אפשר לראות בעלי חיים שמגיעים לשישה מטר גובה, בעלי חיים מאוד מיוחדים ממקומות שונים בעולם. החיות האלה רובוטיות זזות, הילדים כשמגיעים פשוט מתפעלים. והוספנו עוד אלמנטים אינטראקטיביים, אזור שאפשר לחפור בו עצמות וקיר קרח וכל מיני מצגות מיוחדות ומסכים אינטראקטיביים ואזור משחק לילדים. בקיצור, תערוכה מאוד מאוד רחבה, מעניינת לכל המשפחה. ובסופו של דבר אנחנו גם מציגים איזושהי נקודה למחשבה על האחריות של כולנו לגבי ההתחממות הגלובלית. עידני קרח זה דבר שאנחנו יודעים שהיה בכדור הארץ, היו עידנים בצורה מחזורית, חזרו, הלכו, חלפו, אבל אנחנו מבינים שהיום אנחנו נמצאים בתקופה מאז המהפכה התעשייתית בהתחממות גלובלית, ולכולם יש משהו שאנחנו יכולים לעשות ולתרום. אז אני כמנהל מוזיאון מאוד נהנה לשמוע את השיחות של המבקרים, דנים בזה, משפחה שמתייעטת, חושבים מה אפשר לעשות, אופניים, תחבורה ציבורית, פחות בשר, לצרוך פחות, וזה מרחיב לב. אז זה בהחלט שווה להגיע. עכשיו בואו נחזור רגע לפימה, נכון? הממות האחרונה. דימה ללא ספק הוא גולת הכותרת שלנו. איך בעצם יודעים שהוא היה חצי שנה בתוך בוץ? איך כאילו, איך מתארכים את כל הדברים האלה? הוא לא היה חצי שנה בתוך בוץ. איך? כלומר, כן, כשהוא היה בחצי שנה, נפל הבוץ, נכון. והתינוק הוא טבע בבוץ. אנחנו מדברים על בערך 40 אלף שנים, יש כל מיני שיטות תיארוך. למשל, אנחנו יודעים להשתמש בפחמן 14. פחמן 14 הוא איזוטופ של פחמן. איזוטופ, אנחנו מדברים על אותו חומר מבחינה כימית, אבל מבחינה פיזיקלית. יש בו, בתוך האטום, יש מספר שונה של נויטרונים, ובפעמים מסוימות איזוטופים הם רדיואקטיביים, הם מתפרקים. כשאנחנו בוחנים את האחוז של האיזוטופ, אנחנו יודעים כמה פחמן 14 יש בטבע היום, אנחנו יודעים מה קצב ההתפרקות הרדיואקטיבית שלו, ואנחנו משווים את זה לממצאים שאנחנו מוצאים, ובהתאם לכך אנחנו יכולים להעריך
על פי, זה נקרא תירוך פחמן 14, אנחנו יודעים להעריך גיל של כל מיני יצורים. במקרה של ממוטות יש עוד דרכים, עוד כל מיני דברים נוספים שמאפשרים לנו ללמוד, למשל הסביבה שבה הם חיו, יש עוד עדויות, ולכן ניתן לבצע הערכה די מדויקת של התקופה. עכשיו, מי שלא יודע בעצם, ממוט הזה פיל שהוא גדול, כמובן שזה לא, הוא דומה רק לפיל, אבל פרוותי יותר, נכון? מה שונה ממוטה מפיל? אז יש, אתה יודע, זו שאלה כזאת, שאם אנחנו נצא החוצה, אתה תגיד מה ההבדל בין ציפור לציפור, וכשאתה נכנס לעובי הקורה, אתה מגלה שיש ערב רב של מינים, של סוגים, ואז אתה יכול להבחין, אם זו ציפור שזה אוף דורס למשל, אז אנחנו נראה שיש לו פרים ויש לו מקור מסוים. כאילו, אתה יודע, ההבדל הראשוני הזה שמי שלא מבין יראה שני הסוגים ויבדיל. אז באמת אפשר לדבר על פרווה שהיא שונה מזו של פיל, ואחד מהדברים ששמנו בתערוכה אלה אזורים שאפשר להכניס את היד ולמשש. אנחנו מזמינים את הקהל לגעת ולהרגיש את ההבדל בין פרווה של ממוטה ואור של פיל. זה באמת הבדל שהוא ניכר. יש מעט הבדלים במבנה, יש גם ממוטות שונות. אצלנו מוצגות ממוטה צמרית וממוטה תערבות. למשל בארץ ישראל הייתה ממוטה תערבות, לא הייתה ממוטה צמרית. דימה הוא ממוטה צמרית, תינוק של ממוטה צמרית. אז יש גם ביניהם הבדלים, אבל הם אכן מתפלגים מאותו עץ אבולוציוני. טוב, אז מי שרוצה להתעניין עוד ולהכיר את הממוטות מוזמן לפארק רסו למדע, תערוכת הממוטות. תודה רבה לך דוקטור נצח פרביאש משם, שיש שבת שלום. תודה רבה ונשמח מאוד לראות את המבקרים.